ערוץ מקומי יושב מול המסך ותוהם המקומי במארג אבינו זה שבחרתי בו לא נראה מודאג מזה שאין לי בחלל מלסרוב בטח לא עליו אבל כאן רק מתחיל לבוך כי כל הנבחרים יהיו איש אחד ארוך חבריו לכיסא לא יותר טובים ממנו שיבוץ של אופורטוניסטים שרגש אצלהם איננו קרח במקום לב צבע גואש במקום דם שכחו מה הוא כאל מדי יום הופכים אורם משל הליסיקיות איש מהם אינו רוחץ ידיים נקיות אולי אני האידיוט שלא מבין איך מעשים פחות חשובים מתדמית שמתקשה להירגע על מכסי חבית הדינמית ושלא מצליח לזכור אך מנסה מתי הפך את הנבחרים לבית הכיסא אנשים אין לכם באמת תירוץ אתם יודעים החריפות חסמות קצות עליהם לסבור מי שנעת כאן הרצות זה יודעים שזו סבירה ואחור עד הפיצוץ אנשים אין לכם באמת תירוץ אתם יודעים החריפות חסמות קצות עליהם לסבור מי שנעת כאן הרצות זה יודעים שזו סבירה ואחור עד הפיצוץ בתוך כל הבתים כל המקלטים פתוחים וכל האנשים צופים באותם ערוצים שמשדרים באותן השעות את כל החליפות במידות יותר מדי גדולות מפריחים הבטחות הנוגעות לצרות של כל האנשים בתוך כל הבתים בהם כל המקלטים פתוחים אם אין בזה חדש אז זה לא חדשות המעגל הזה חייב להישבר החליפות איבדו מזמן את הזכות לדבר אינטונציה של מטריף ודיף בטון תקיף תקיף כאילו אני לא יודע שאת עצמך אתה מקיף מקיף באלף ואחד הקקנים מקורבים יורצים מהפריקות ונאומים אדון חליפה אני לא נפעל אליך סתם אני זה שמשלם את המשכורת של כולם אנשים אין לכם באמת תירוץ אתם יודעים החליפות חסמות קצות עליהם לסבור מי שנעת כאן הרצות זה יודעים שזו סבירה ואחור עד הפיצוץ אנשים אין לכם באמת תירוץ אתם יודעים חסמות קצות עליהם לסבור מי שנעת כאן הרצות זה יודעים שזו סבירה ואחור עד הפיצוץ החליפה רוצה מצלמה הערוץ רוצה לשדר לכם רק האנשים יכולים לייצר אפיק אחר ושוקף חליפות בשבילו זה יכול לקרות רק יחד או בשיש לעצמו דמיינו לעצמכם שכולנו נעשה את המרב לצאת מהמצב אליו נקלענו לא נרשה להם להתעלל בחסכונות להכניס את היד המוזד שלהם לתוך הקצבאות להפלות בין אלמנות לסכסך בין פעילים לגזור קופון גם על חשבון אחינו הנכים דמיינו לעצמכם שניקח אחריות על גורלנו נפסיק לתת אחר עוד לחרבן גם עלינו נבין שההבדל בין לב יודעים לדבר בנינו נשאיר מבט אלובנו ונאמר דיינו את החליפות נחזיר למקומן הנכון עמוק עמוק אל תוך דפי העיתון אנשים אין לכם באמת תירוץ אתם יודעים החליפות חסמות קצות עליהם לסבור מי שנעת כאן הרצות זה יודעים שזו סבירה ואחור עד הפיצוץ אנשים אין לכם באמת תירוץ אתם יודעים החליפות חסמות קצות עליהם לסבור מי שנעת כאן הרצות זה יודעים שזו סבירה